שלא ברור בדיוק מה הם רוצים, גם אם מי שרוצה לעזור להם, לא ברור לאן הם הולכים. אוקיי, אנחנו נמשיך ללוות את הטענות האלה ואת המחאה בהחלט מרתקת ומתפתחת הזאת, ואנחנו רוצים לפנות למי שמייצג את אלה שאולי קצת נדחקו הצידה. שלום לרפתן, עודד ארקין. ערב טוב. אתם מאיימים לשבש את אספקת החלב, תן לי אולי קודם כל תמונת מצב, מי מפגין, מתי, איפה, מחר, איזה צעדים אתם נוקטים? מחר מתקיימת הפגנת ענק, אנחנו מקווים, בתל אביב, בשעה 6:30 בערב. גם רפתנים, גם חקלאים, גם אנשי ההתיישבות העובדת. אנחנו נצא למצעד מרחבת כיכר הבימה למוזיאון תל אביב, במסלול הקבוע והרגיל של ההפגנות. והאמת שזה מתחבר לדיון שהיינו בו כרגע, בין הסושי לבין הרפתנים. אתה מרגיש שיש כאן איזה איחוד שלא באינטרסים או להפך? מרגיש שהמאבק הרוטשילדי לא קשור למאבק שלך כחבר קיבוץ גת ועובד ברפת? הקשר אולי הוא כרגע קשר של טיימינג, אבל המחאה היא אותה מחאה. אנחנו מהרגע הראשון אמרנו שאנחנו תומכים במחאת הצרכנים שהיא יותר קשורה אלינו, מחאת הקוטג'. אנשי מחאת הקוטג' גם חברו אלינו ואנחנו משתפים איתם פעולה, הם גם יהיו מחר בהפגנה שלנו. זה מעניין, כי הם טוענים שהמחיר גבוה מדי, מורידים את המחיר על חשבונכם, אבל הם אומרים לא, תקצצו איפה ברשתות השיווק, מי צריך לוותר פה בדרך למחיר הקוטג'? זה גם מה שאנחנו אומרים, מה שהממשלה החליטה, הורדת מחיר המטרה לרפתן ופתיחת היבוא, אנחנו טוענים שהוא לא יוזיל את מוצרי החלב בסופו של תהליך, אחרי ש30% או 40% מכושר הייצור של החלב בישראל יערס ואי אפשר לשקם דבר כזה בחזרה, ילכו לחפש חלב בחוץ ולפעמים יש ולפעמים אין. זה לא משהו קבוע שיש עודפי חלב. בזמן האחרון יש מחסור בחלב בעולם, ולכן אנחנו צופים שבסוף התהליך מוצרי החלב יתייקרו. עודד ארקין, על המחאה מתגלגלת הבאה. אנחנו מחר גם מתחילים לשבש את אספקת החלב למחלבות, יריית פתיחה 24 שעות ראשונות מ-6 בבוקר עד 6 בבוקר למחרת, יריית הזרה. זה הקרב על הקוטג' מהצד של היצרן, לא של הצרכן. תודה לך בשלב הזה. קופצים